מן המפורסמות היו שנביאי ישראל חזרו ושיננו שיש סדר שבו צריך לעבוד את ריבונו של עולם. מי יעלה בהר השם ומי יקום מקום קודשו, זה לא נביאים, זה כתובים, נקי חפיים ובר לבב. למה לי רוב זבחכם, אני מכניס מילה שלא כתובה כמובן בפסוק, אם ידיכם דמים עליהו. כי חסד חפצתי ולא זבח, ודעת אלוקים מעולות, יגיד לך אדם מה טוב, וסדרה שלמה, האמת היא שזה מתחיל עוד קודם, כבר בשמואל, החפץ לשם בעולות וזבחים, כי שמוע בכל השם, ועוד כהנה וכהנה, זה אחד המסרים היסודיים והבסיסיים ביותר של הנבואה, שקודם שאתה בא בפני ריבונו של עולם, הרי אתה צריך לבוא נקי וישר ומוסרי, ואתה צריך לבוא רגיש לצדק חברתי ולגר יתום ואלמנה ולהילחם בשוחד וכדומה וכדומה וכדומה. ברם המחקרים, החוקרים, העלו את השאלה, והיא, האם הנביאים המציאו תורה חדשה? שהרי בתורה יש הרבה מאוד דברים שהם בין אדם לחברו, ושעוסקים בצדק ומשפט, חסד ורחמים, אבל לא מצאנו לכאורה בתורה התניה. כלומר, המחקרים לא אמרו לכאורה. לא מצאנו התניה, לא מצאנו דירוג, לא מצאנו סדר בתורה. והחוקרים באופן כללי טוענים שאם אתה משווה את הנבואה לתורה, יש שני שינויים גדולים, אחד שלא נעסוק בו בכלל, והוא הטענה שלהם שהנביאים, בעיקר ישעיהו, פתח את האוניברסליות, כי ביתי בתפילה יקרא לכל העמים, ואילו בתורה הרעיון האוניברסלי לא מופיע. והדבר השני הוא שמקומם ומעמדם של המצוות החברתיות האלה ואחרות, אני זוכר עוד שפרס היה בישיבה לפני שנים רבות, והוא אמר שהמניפסט של מפלגת העבודה איננו האינטרנציונל הסוציאליסטי, אלא הנביא עמוס, וציטט מתוך הנביא עמוס, ובעצם הוא אמר שעניינים אחרים זה בעצם הבשורה של הנבואה, והיא לכאורה לא כתובה בתורה. אחד הדברים שלמדנו בישיבה הוא ששאלות המחקרים או שאלות ביקורת המקרא הן שאלות שיכולות להיות שאלות טובות מאוד. ולהפך, אנחנו צריכים להודות על תשומת לב, על הווה מן הטובה. הבעיה שהיא לא בשאלות, השאלה היא, הבעיה החמורה היא בתשובות, קודם כל כי הן לא נכונות, לא רק בגלל ענייני אמונות ודעות, אלא בשאל העובדה שהתשובות שלהם לא נכונות. וביחס לשאלה הזאת, איפה כתוב בתורה הדירוג הזה, איפה כתוב הסולם הזה בתורה, נראה שמי שיכול ללמד אותנו איפה זה כתוב בתורה, הרי הוא הנביא ירמיהו בפרק זין, בהפטרת פרשת צו, היא לא כל כך מוכרת לנו, כי בדרך כלל פרשת צו היא או שבת הגדול או פרשת החודש, ולכן כמעט ולא קוראים את ההפטרה הזאת. אבל הפטרת פרשת צו היא מקור חיוני. אני רוצה לומר גם כן, אני לא חושב שניתן, השאלה של המקום של הצדק והמשפט מול המצוות שבין אדם למקום, היא שאלה ענקית. ואחד הדברים גם כן שלמדנו בישיבה, או שרצינו ללמוד בישיבה, זה כשיש שאלה ענקית, אי אפשר לענות עליה ברבע פסוק מפה וברבע פסוק משם. או באיזה מאמר חזל אחד קטן פה, או מאמר חזל אחד משם. כגודל השאלה, כך צריך להיות גודל המקור. כגודל השאלה, כך צריך להיות המקום שממנו אתה שואב את, את, את עולמך הרוחני. וגם כאן, שלא תטעו, אני לא מתכוון להגיד שפסוק אחד בירמיהו תרץ את כל השאלה הגדולה הזאת. אני מתכוון לומר שפסוק אחד בירמיהו הפנה את תשומת ליבנו שהדירוג הזה כתוב בתורה בצורה הכי מפורשת האפשרית לכתוב משהו בתורה. כן? כלומר, אפילו יותר ממה שהיה כתוב פסוק מפורש בתורה, הערה, או הארבע מילים כמעט שאני אבנה עליהם בנביא ירמיהו, אני חוזר אותם ואומר, זה לא שהתשובה לשאלה ענקית היא מתבססת על כמה מילים,
מילים נבואיות הן כמובן חשובות דיין, אבל, אבל כגודל השאלה, כך צריך להיות רוחב ועומק המקור שממנו אתה בא, אלא ההפניה של ירמיהו הנביא למשהו מאוד מהותי בתורה. ובנבואת פרק ז' שלא נקרא אותה כרגע, כאשר הנביא ירמיהו עוסק בסוגיה שבה אנחנו עוסקים, מתמודד עם העם הטוען, היכל השם, היכל השם, היכל השם המה, כלומר, לא יהיה חורבן, היו לא תהיה, כי הקדוש ברוך הוא לא יאפשר להחריב את ביתו. אומר הנביא ירמיהו על רקע הנבואה הזאת, עולותיכם ספו על זבחיכם ויאכלו בשר. למור, אתם רוצים לאכול על האש? קחו את העולות ותאכלו אותו, מה אתם רוצים ממני? אתם חושבים שאתם מביאים קורבנות, אתם מביאים על האש. והנה הפסוק העיקרי, כי לא דיברתי את אבותיכם ולא ציוויתים ביום הוציאי אותם מארץ מצרים על דברי עולה וזבח. אם הנביא ירמיהו היה חס וחלילה אומר, כי לא דיברתי את אבותיכם ולא ציוויתים על דברי עולה וזבח, הוא היה נביא שקר. הקדוש ברוך הוא ציווה, גם ציווה על דברי עולה וזבח. ובעצם מפרשת תרומה, אנחנו פרשת הקמת המשכן, מוקם שם מזבח, ולאחר מכן בציוויים, באוהל מועד, ולאחר מכן לא רק בספר ויקרא, גם בספר במדבר, פרשת פנחס, ואשם גזל הגר בפרק ה' וכדומה. קורבן נזיר, סוטה, וכלומר גם במדבר. אבל הנביא ירמיהו אומר, שימו על לבבכם את העובדה, כי לא דיברתי את אבותיכם ולא ציוויתים ביום הוציאי אותם בארץ מצרים, מארץ מצרים. למור, יש סדר שבו התורה ניתנה. תורה ניתנה בסדר מסוים. גם בשביל זה אני לא צריך את הנביא ירמיהו. סדר זה סדר. והנביא ירמיהו אומר, וזה חידושו, הסדר שבו התורה ניתנה, הוא גם סדר אופרטיבי. כלומר, אם אתה שואל איפה כתוב הרעיון שכל הנביאים מדברים עליו, הוא כתוב, כפי שאמרתי, בצורה הכי מפורשת בתורה. בסדר בו התורה ניתנה. והתורה ניתנה בסדר שבגדול אני אומר, פרשת משפטים קודמת לפרשת תרומה. זהו הסדר שלה. והאמת היא שגם בעשרת הדיברות, תכף אני אתייחס לעניין. עכשיו, השאלה, יש קושיות מקומיות על דברי הנביא ירמיהו. למשל, ומזבח אבנים תעשה לי וזבחת עליו את עולותיך ואת שלומך, כתוב בפרשת יתרו. כלומר, יש התייחסות לקורבנות. מישהו יכול לבוא ולטעון שפסח הוא קורבן, אפשר לתרץ את השאלות האלה. כן? כלומר, אפשר, כאן אני נהג כמנהג הרב מדן, ראו בספרי או אפשר לתרץ בקיצור. בגדול, הטענה הזאת של הנביא ירמיהו היא טענה פותחת עיניים בצורה שנותנת, אני חושב, תשובה ניצחת לטיעון הזה שהנביאים חס וחלילה המציאו תורה חדשה. הנביאים יונקים מתוך התורה, תורה שבכתב, ומהווים המשך לה. ובאמת הדברים האלה הם יסוד מאוד גדול. אם אני צריך כותרת להם, הסדר בו התורה ניתנה, הוא הסדר שבו ריבונו של עולם מבקש מאיתנו לעבוד אותו. אפשר לדבר כאן על עשרת הדיברות, אם היה לנו זמן, אני חושב שאם הייתי רוצה להראות לכם כמה זה ככה, הייתי מבקש מכם לכתוב על מה הנביאים דיברו, ולראות שבגדול הנביאים דיברו על מה שכתוב בעשרת הדיברות. כלומר, על מאבק בעבודה זרה, נשיאת שם השם, שבת, אוטוריטות, כיבוד אביהם, ולא תרצח, לא תגנוב וכדומה. ולכן הטענה הזאת היא טענה מאוד חזקה ומבוססת, אני יכול כמובן להעריך בה הרבה, ליודעי דבר אני אומר, שבהנחה שלמדנו מבית המדרש של הרב מדן והרב יואל, שספר דברים הוא פיתוח של עשרת הדיברות, אז צריך לשים לב שגם בספר דברים אין קורבנות. יש שם מקום אשר יבחר השם, יש שם, אבל אין קורבנות בספר דברים, במשנה תורה.
ואולי זה מהווה עוד הוכחה שיש סדר לתורה. עד פה אני מניח שזייפתי טיפה, זה, אבל אני מעריך שהרב מדן היה, מה? לא הבנתי. אמרתי, המקום, אמרתי, שם, אמרתי במפורש, יש ציון המקום אשר יבחר השם, שם תביאו את עולותיכם וזבחיכם, אבל חוץ מזה אני חושב שבאופן עקרוני, זה חלק ראשון שהיה שיעור תורני על, על דברי הנבואה ועל התנך, אבל אני עכשיו רוצה ללכת ברשות הרב רחוק יותר. ולטעון שאם אכן יש סדר לתורה, ואם אכן סדר התורה הוא סדר אופרטיבי, אז הוא לא מתחיל רק מפרשת בו, אלא הוא מתחיל מפרשת בראשית. למור, אם אני מציע בפניכם תשובה אחרת מהתשובה, מהשאלה של הרש"י הראשון, למה פתחה התורה בבראשית ולא בחודש הזה לכם? אני חושב שהתשובה האחרת לשאלה הזאת היא שדרך ארץ קדמה לתורה. בפרשנותו של הרב קוק, זכר צדיק לברכה, שהכוונה היא לספר בראשית קדם לספר שמות. דרך ארץ קדמה תורה, הרב קוק אומר ארבע מילים שמפרשות את הביטוי הזה. הקדמה באורות התורה, הקדמה זמנית, כלומר, שהמילה קדמה היא לא מבחינת חשיבות או משהו כזה, אלא היא מתארת כרונולוגיה. הקדמה, כלומר, זמנית זה לא במובן של temporarily, כן? כלומר, לא במובן של זמניות, אלא במובן של כרונולוגיה. דרך ארץ ניתנה לפני התורה. והרב קוק מוסיף עוד שתי מילים, אמרתי, בארבע מילים הוא מפרש את המשמעות של דרך ארץ קדמה לתורה. דרך ארץ, כלומר, הקדמה זמנית, מוכרחת לדורות. ולפי דברינו, מתוך הנביא ירמיהו, לסדר שבו ניתנה התורה בסדר הזמנים שלה, יש משמעות לדורות. זה לא רק תיאור ההיסטוריה, אלא זו הנחיה אופרטיבית. ואז כמובן ההתייחסות היא הרבה הרבה יותר רחבה להרבה מאוד סוגיות. קודם כל, למקור של, סליחה, שכחתי כמובן לציין, אבל אני חשבתי שזה מובן מלאו, שהביטוי דרך ארץ בלשונם של חז"ל איננו הליכות ונימוסים. כמו שאנחנו מדברים עכשיו, תתנהג בדרך ארץ. אלא דרך ארץ בלשונם של חז"ל זה פשוטו כמשמעו, דרך הארץ, כן? כלומר, העולם, הדרך שבה הארץ נוהגת. בספר בראשית הוא מלא מהדרך שבו הארץ נוהגת. קודם כל חיים בו, מתפרנסים בו, אוהבים בו, מתחתנים בו, קורטים בריתות בו, ועושים אין ספור דברים עוד לפני שהתורה ניתנה. לא התורה יצרה את זה. ב' ספר בראשית, וכרגע אני בוחר מבין צרור הדברים שעליהם רציתי לדבר, את הנושא שבעצם התבקשתי לדבר עליו, אני שייך לעדה שנוהגת, שאם מבקשים נושא מסוים, אז אני מדבר על הנושא שביקשו, ולא על מה שביקשתי לדבר. אז אחת המשמעויות של הדבר הזה, הוא שהתורה מתחילה קודם כל בצלם אלוהים הכללי של האדם. קודם כל, היא עוסקת בבריאת כל האדם וכולנו בני אדם הראשון. היא ממשיכה במה שאנחנו מכנים שבע מצוות בני נוח. כלומר, בערכים מוסריים בסיסיים, ובמובן הזה שבני האלוהים שלוקחים את בנות האדם ניצול מיני על ידי בעלי סמכות, הדבר הזה הוא היום ונורא, וכי מלאה הארץ חמס מפניהם, הדבר הזה היום ונורא, והתגל בתוכו הלא, הדבר הזה היום ונורא, ושפה אחת ודברים אחדים, הדבר הזה היום ונורא, וכן הלאה וכן הלאה, וסדום, ועוד עניינים רבים אחרים. לא זו בלבד, אלא יש בספר בראשית גם הרבה מאוד תגובות לכך שאלוהים קיים. לא מצוותיות, כמעט בכל נושא למעט אחד בולט מאוד שאין.
כלומר, יש בספר בראשית מעשרות, בכל אשר תיתן לו יעשר עשרנו לך, או ויתן לו מעשר מכל. יש בספר בראשית קורבנות, אני ודאי, קורבנות טבעיים, שאדם רוצה להקריב לריבונו של עולם. יש בספר בראשית דיני ממונות, הייתי בחורף, אכלני קרח וחורף וכדומה. יש בספר בראשית, וכן הלאה וכן הלאה, זה, יש תחום אחד שלא קיים בכלל, שהוא נושא שצריך, שיש לו גם כן משמעויות גדולות, וזה טומאה וטהרה, שאנחנו לא מוצאים קודם מתן תורה. אבל חוץ מזה, יש סדר לתורה. כלומר, הטענה, זה, אני מסיים בזה את הפרק השני של דבריי, מתוך שלושה פרקים. הטענה שלי, אם כן, שאם אנחנו מאזינים לספר ירמיהו ומדברים על הסדר שבו ניתנה תורה, אז יש מקום ענק לגבי המון נושאים. אני בחרתי רק אחד מהם, להמשיך את הטענה הנבואית הזאת, ולומר, לא רק כי לא דיברתי את אבותיכם ולא ציוויתים ביום הוציאי אותם מארץ מצרים, אלא כי לא דיברתי את אבותיכם ולא ציוויתים ביום בוראי את העולם, על זה, אלא יש סדר שבו התורה ניתנה, והסדר הזה הוא אופרטיבי. כלפי מה הדברים אמורים? הדברים אמורים, לפחות בשני נושאים מרכזיים. האחד, המשקל הגדול שהתורה נותנת בספר בראשית, למוסר, להתנהגות הראויה, את זה אני לוקח מאותה פסקה של הרב קוק. מי שיראה, הרב קוק מממש את הרעיון היסודי הזה של דרך ארץ קדמה לתורה. יש פה למישהו אורות התורה, אולי אני יכול להקריא את זה. אני רק אקריא שורה וחצי. הרב אביה. וואה. אוקיי, זה? לא ידעתי שיש. טוב, אז הנה. אני רק אקריא שורה וחצי, דרך ארץ קדמה תורה, פרק י' ב', סעיף ב'. הקדמה זמנית מוכרחת לדורות, המוסר בטבעיותו, בכל עומק הודו וכוחו האיתן, שימו לב שהרב קוק מיישם את דרך ארץ קדמה לתורה על בסיס המוסר, מוכרח להיקבע בנפש, ויהיה מצא לאותן ההשפעות הגדולות הבאות מכוחה של תורה, וכו' וכו' וכו'. כן, כלומר, הרב כותב במקום, את מיישם, יש לו הרבה יישומים של דרך ארץ קדמה לתורה, אבל כאן הוא מדבר על העניין המוסרי, הערכי, אבל לא רק זה, אלא התורה ממשיכה, וזו נקודה שהרב ציוד, הזכר צדיק לברכה, היה מדגיש פעמים כל כך רבות, התורה לא ממשיכה במתן תורה, התורה ממשיכה קודם כל בבחירת האומה הישראלית, שיש לה תעודת זהות, ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט, וכן הלאה וכן הלאה. גם מורנו ורבנו הרב עמיטל, זכר צדיק לברכה, היה מזכיר את זה פעמים רבות, בהקשרים שונים. אני מבקש להפנות את מי שלא מכיר את מכתבו בגיליון היובל, בגיליון המאה, סליחה, של אלון שבות, בעקבות סברה ושתילה, כדאי לקרוא את הדברים שהוא כתב שם, ואת המקורות שהוא ציטט גם כן, חלקם מדבריו של הרב קוק, זכר צדיק לברכה. עכשיו, מה זה קשור לנושא שלנו? אני רוצה לשאול את הרב מדן, או אני יכול להגיד על עצמי, אם אני הייתי בא ועוסק בשאלת זהותה היהודית של מדינת ישראל, הפרקים הראשוניים שלי היו סדר התורה. הפרקים הראשוניים שהייתי חושב עליהם, אלה הם פרקים שעוסקים בדיוק בסדר שבו התורה ניתנת. פרק ראשון זה צלם אלוקים שבאדם וזהותה היהודית של מדינת ישראל, כאנשים שגדול הנהנה מגיע כפיו יותר מראי שמיים, ושל אנשים שעוסקים בפרו ורבו מילות הארץ וכבשוע ורדו בדגת הים ובכל אופה רומס על הארץ. ובלי שזה קיים, אז אחר כך להגיע לקורבנות או לתלמוד תורה, יש בעיה בדיוק באותה מידה. פרק שני בזהותה היהודית של מדינת ישראל, היה ההתנהגות המוסרית, הערכית, של אנשיה, של מנהיגיה, של חוקיה, בדרכם שהנביאים אמרו שזה כתוב בתורה.
וכמה אנחנו זקוקים לזה היום. פרק שלישי בזהותה היהודית של מדינת ישראל, הוא באמת ההזדהות הלאומית עם אברהם אבינו וכדומה, ושבהקשר הזה של אמנת גביזון מדן, בהחלט אני חושב שאני גם שואל, אבל אני גם מביע דעה, שהדברים שנכתבו שם, כלומר לאותם דברים שיהוו את זהותה היהודית של מדינת ישראל, יהיו דברים שהם הפכו להיות סמלים לאומיים. כלומר, לא מה יותר חשוב מבחינה דתית, מאיפה אני יודע מה יותר חשוב מבחינה דתית, אלא דברים שהפכו להיות, כלומר, יש דברים שגם אם רצינו וגם אם לא רצינו, הפכו להיות הסמלים, שבת, גיור, וגיור זה לא סמל, אבל שבת ודברים אחרים שמופיעים שם. אז למעשה טענתי בפניכם, או בפני הרב, שלוש טענות שהייתי רוצה לשמוע את דבריו. א', האם בארתי נכון את הקשר שבין הנבואה לבין התורה? אני חושב שלמדתי את זה ממך, אבל אני לא בטוח. זה כבר התערבב מאז שלמדנו ביחד. שתיים, האם אתה מוכן להמשיך ולמתוח את זה לבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ? ולזה. ושלוש, האם היישום המעשי של זה ביחס לזהות היהודית שלנו צריך בעצם להתחיל מבראשית ולא מהחודש הזה לכם? לסיום, פתחתי בסיפור, אז אני אסיים בעוד סיפור, אבל לא על הרב מדן, אלא רק משפט אחרון יהיה על הרב מדן. בימים המתוחים של המאבק על ימית שהיו בישיבה, כידוע לכם, פינוי ימית או נטישת ימית היה לקראת יום העצמאות. חודשיים שלושה קודם, במסיבת פורים של הישיבה, זה היה באותו ערב שהרב ציודה נפטר. כלומר, אם אתם זוכרים, מי שזוכר, ממש הרב ציודה, הלוויה שלו, לא באותו ערב, ערב לפני, סליחה, הלוויה שלו הייתה יום אחרי זה, שביותנו מבוסמים כדבאי, הגיע באמצע מסיבת פורים לישיבה הרב חנן פורט. היה מתח עצום בין הרב חנן שהוביל את התנועה לעצירת הנסיגה בסיני לבין הרב עמיטל. יש סיפורים ידועים על מה קרה פה בבית המדרש וכדומה, אבל לא זה מה שאני רוצה לספר לכם. ואנחנו רקדנו בפני הרב חנן שמגיע, הרב עמיטל היה, והרב חנן פורט קיבל את המיקרופון. ואז הוא אמר, כבוד מורנו ורבינו הרב יהודה עמיטל, זכר צדיק לברכה. אנחנו הלכנו לטרוף אותו, היינו מבוסמים, אני באמת חושב שחייו היו תלויים כקליפת השום, על חוט השערה. כן, כי הבנו שהוא מברך, כלומר בלשון סגי נהור, את הרב עמיטל, ואומר לו זכר צדיק לברכה, באמת, אני זוכר את החוויה הזאת, אני הייתי יכול להרוג אותו. לא בשכרות, כן, לא בזה. ואז חנן עם החיוך הערמומי שלו אמר, מה אתם רוצים? כתוב בהלכה שכשמזכירים צדיק, זכר צדיק לברכה זה לא זצל, אלא שמזכירים צדיק אז מברכים אותו. זה המקור של שליטה. כן, המקור של שליטה הוא בעצם הפסוק זכר צדיק לברכה. כל פעם שמזכירים שם של צדיק, צריך לברך אותו. וכמובן, זה הייתה דמותו של חנן. ואני רוצה גם כן לנצל את ההזדמנות לברך את הרב מדן, אני רוצה לברך ברכה מאוד לא מקובלת, אבל בעיקר אומרים שזקני תלמידי חכמים כל זמן שמזקנים. אני רוצה לבקש מהרב מדן ולברך אותו בשלוש מילים, שימשיך להיות ילד. מזל טוב. תודה רבה למורנו הרב יובל. וכמו שהוא שיער בהתחלה, אני מאוד מרוצה מהדברים שלו, בגלל שהם מאוד חיממו אותי והכיסו אותי, וזה כמו שצריך. אני אומר, ככה גדלנו, ודברים רבים מהדברים שהוא אמר, אני נוטה שלא לקבל. יש דברים כמובן שאני מקבל, אבל בכל אופן הערה אחת. הזיקה הזאת בין ספר דברים לעשרת הדיברות, זה מורנו הרב מרדכי ברויר, זה לא הרב יואל ואני. חד משמעית. אבל נגיע להמשך הדברים,
ובואו נגיד לאג'נדה, שמכוחה פועלת, פועלת הכפירה במקרא, מה שהם קוראים ביקורת המקרא, לדעתי זה לא נכון, יש משהו משותף, גדול מאוד, לדרך הזאת של הביקורת נקרא לה, ולדרך הישיבתית הקלאסית בלימוד תורה. יש משהו משותף, ואני רואה אותנו עומדים מהצד השני של המחיצה. לשתי הגישות האלה יש אג'נדה, ולאורה הם מתחילים ללמוד את התורה. אצלנו יש לנו אג'נדה, אנחנו מאמינים בהשם. כשאני לומד את התורה, אני משתדל לפשוט מעל עצמי את האמונה בהשם, להגדיר את עצמי כמי שמוכן להיות אפיקורס, אני מתחיל לקרוא את התורה מחדש. כשאני מתחיל ללמוד גמרא, היחס הראשון שיש לי לרבי אליעזר, לרבי יהושע, מי אמר שהוא צודק? זאת השאלה הראשונה שאני שואל, אולי הוא לא צודק? אז אני מתחיל ללמוד אותו. דרך כלל אנחנו מגיעים בסוף שאנחנו משלימים ואנחנו מתפייסים גם עם רב אליעזר וגם עם רבי יהושע וגם עם רבא וגם עם רב פאפה, אבל ככה אני מתחיל ללמוד. זאת החיבה הגדולה שיש לי, שאנשים יודעים, לתלמוד הירושלמי, בגלל שהוא פעמים רבות מציב אלטרנטיבה לתלמוד הבבלי. מי אמר שהתלמוד הבבלי צודק? אני מגיע בסופו של דבר למסקנות שאני חושב מכבדות את התלמוד הבבלי, אבל אני מתחיל איתו, אצלי אין כבדהו וחשדהו, יש חשדהו וכבדהו. אני מתחיל מהחשד. אני מתחיל מהחשד בפסוקים, אני מתחיל מהחשד בלימוד, בכל דבר. ולכן אני באמת אינני מקבל את הביקורת, אני מסכים שהם בסופו של דבר הגיעו להישגים יפים מאוד בשאלות, חלק מהם הם נותנים תשובות מאוד מאוד מאתגרות, אבל אני גם את התשובה שלך, אני אינני מקבל. בואו נגיד, ניקח את הפסוק שאתה דיברת בשמו והנפת אותו, כי לא דיברתי על אבותיכם ולא ציוויתי ביום הוציאו אותם על מארץ מצרים על דברי עולה או זבח, אם אני אפרש את הפסוק כמו כה ירמיהו נביא שקר, משום שביום הוציאו אותם מארץ מצרים היה קורבן פסח. מה? יש להם. מה יש? שזה לא קורבן. טוב, התשובה שלך שזה לא קורבן, אני שומע. בסדר, אני לא יודע, אני פסח הוא קורבן, ובמקרה דיברנו על זה בשבת, אבל בוא נגיד לא, לא יעקב יאמר עוד שמך כי אם ישראל יש מך, זה לא רק יעקב כי אם גם ישראל, לא אותך מעשו כי אם אותי מעשו, לא רק אותך מעשו אומר השם לשמואל כי אם גם אותי מעשו, ואני יכול להביא את כל הפסוקים האלה, הפתרת השבת, לא רק בחיל ולא רק בכוח כי אם גם ברוכי, לא דיברתי איתם רק על דברי עולה וזבח, דיברתי איתם גם על שימרו בקולי, וממילא מה שיש כאן זה לא סדר, זאת ההרמוניה וזה החיבור. אני לא מוכן לקבל קורבנות אם אין איתם כל מה שקשור בשימו בקולי. הדבר הזה הולך איתנו מתחילת ספר בראשית. דיבור על קורבנו, יש לך קורבן של קין והבל. והקדוש הוא מאס את קורבנו של קין בגלל אלוהים תטיב סעד, כלומר בגלל מעשה ברעים. זה מתחיל שם, זה נגמר אחר כך ברצח. כשאנחנו מגיעים לקורבן של נוח, אנחנו רואים כמה הקדוש ברוך הוא היה מרוצה לגמרי במקרה, אתמול סיפרתי על סיפור עלילות גילגמש ועל ההבדל בין פרשת נוח שיש שם לפרשת נוח שיש אצלנו, ששם האלים אכלו בתאבון את הקורבנות, ואצלנו הקדוש ברוך הוא קיבל את הקורבן. אבל מיד, סמוך אליו, נתן מצוות, בדיוק כמו במתן תורה, קיבל את הקורבן ומיד נתן מצוות. ואמר, הדברים האלה קשורים, כלומר, אני רוצה פה לדבר על הקשר בין דברים. וממילא גם כשאתה מדבר איתי על דרך ארץ קדמה, ואתה אומר שזה למדנו מספר בראשית, מאיפה למדנו את זה? מזה שיעקב גנב את הברכות, מזה ששרה אינטה את הגר, והגר ברכה מפניה, מזה שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם כל אשר תאמר לך, שרה שמע בקולה והגר וישמעאל הולכים שם לצמא במדבר? מאיפה למדת את זה? מהאחים שמחרו את יוסף? יש לנו בעיות בספר בראשית, לבעיות האלה יש פתרונות, אני לא בא עכשיו להרים דגל שנגד ספר בראשית. אני חושב שהמקרא נותן לנו קודם כל ודבר ראשון, לפני הדרישות, נותן לנו דבר אחד ששוזר את כל המקרא מהפסוק הראשון עד הפסוק האחרון. את נוכחותו של הקדוש ברוך הוא, כאן ועכשיו ובכל מקום ומולנו, ואת העובדה שהוא מקשיב, ושהוא מגיב, ושהוא דורש, ושהוא עושה. זה לפני כל דבר אחר, וזה קדם אפילו לדרך ארץ שקדמה לתורה. נוכחותו של הקדוש ברוך הוא בכל מקום, ולדעת, הוא מבקר אותה. הוא ברא את האדם בצלמו. ואין ספק שהדבר הראשון שנדרש ממנו, שנדרש מהאדם, זה לחיות בצלם אלוהים. זה דרישה מהאדם, זה לא איזושהי אמירה, כל בני אדם נבראו בצלם. ואז אומרים בצלם, ולא אומרים בצלם אלוהים. ויברא אלוהים את האדם בצלמו, זאת דרישה. ואחר כך אני חושב בגדניה לעובדה ולשומרה, זאת דרישה.
אבל אם אני לוקח ומנחית את המקרא עלינו, המושגים שלי קודם כל. וישמעו את כל השם אלוהים יתהלך בגן לרוח היום. הקדוש ברוך הוא נמצא כאן. מול בסיור במסילת שערים, דיברתי על פסוק שמהדהד לי כל הזמן. וירא כערום אנוכי ויחווה. אנחנו כולנו עומדים, יסוד יראת שמיים, לעניות הבנתי, שכולנו עומדים לפני הקדוש ברוך הוא הרומי. פעם היה איזה רב שקראו לו הרנטגן. כן, בוא נגיד, הקדוש ברוך הוא רנטגן. הוא רואה אותנו דרך הבגדים, הוא רואה אותנו דרך כל דבר אחר, הבגדים המביעים את הבגידה והמעילים שמביעים את המעילה, לא מסירים את גופנו או את נפשנו, את נשמתנו מאיתו. ולכן וירא כערום אנוכי ויחווה. זה בעצם יסודה של יראת שמיים אמיתית, הבושה מהקדוש ברוך הוא. איך שאנחנו נראים, מה הפרצוף שלנו ומה באמת אנחנו עושים בפנות. זאת השאלה. כל שאלות, אני בהחלט מסכים דרך ארץ קדמן תורה, אני מגדיר דרך ארץ קצת אחרת ממך, שאלת נוכחותו של הקדוש ברוך הוא בתוכנו, היא המגדירה אותנו. ולא דרך ארץ. כשאני מדבר על מדינת ישראל, אני מדבר דבר ראשון, ובאמנה זה מפורש, שאלת נוכחותו של הקדוש ברוך הוא כאן, הוא הקים לנו את הדבר הזה. והוא נמצא כאן בתוכנו, הוא שורה כאן בתוכנו. מזה אנחנו מתחילים. רק יבואו כל ענייני צלם אלוהים שדי מקבילים למה שאתה דיברת על דרך ארץ, כלומר להתדפק במידותיו. מהו חנון הפתח חנון, מהו רחום הפתח רחום. שאלות צלם אלוהים, זוהי השאלה השנייה. כלומר, קודם כל נוכחותו. לפני כל דבר אחר. ופה באמת אני רוצה לומר משהו, אני רואה פה את מורנו הרב אמנון, יושב, למדתי ממנו הרבה דברים בתורה, אבל פה אני אלמד משהו שלמדתי ממנו לא בתורה, אבל שדווקא היה לי חשוב, כן? הוא יודע לצטט היטב את ספר הבדיחות של דרוידוב, ממנו למדתי הרבה דברים שיש בהם חוכמת חיים. וסיפור שהוא סיפר לי, ואני אומר, אצלי הוא סיפור חשוב. סיפור שנשמע איוולת גמורה, איזושהי אספה שהייתה של כל ה... בואו נגיד, כל המשכילים, ואמרו, צריכים ללמוד תורה בלי רשי, אמרו, אז נלמד קצת רשי, רק בשביל הסמליות, אז פתחו, אמר רבי יצחק, לא היה צריך להתחיל את התורה, בסדר, סגרו והלכו הביתה. מה שלמדו מרשי זה שלא היה צריך להתחיל את התורה. אבל מה אני מביא את זה לתורה? זה את הטרגדיה שלי דתי, אחת הטרגדיה החינוכיות הקשות ביותר שיש לנו. לא היה צריך להתחיל את התורה אלא מהחודש הזה לכם, ולמה פתח בברשית שאם יאמרו אומות העולם ניסים אתם, הרי אנחנו פותחים ומראים להם, הקדוש ברוך הוא ברצונו נתנה להם, וברצונו נתנה להם, הם נתנה להם. הפכנו את הקדוש ברוך הוא לאיזה פאודל שמחליף אצלו את השכירים שיושבים על הקרקע, פעם מתחשק לו ככה, פעם מתחשק לו ככה, עכשיו הוא נתן לה. חוזר אבן עזרא על הרעיון הזה. בספר שמות יש המתעוננים ואומרים, אבותינו גנבים היו, על ושאלה אישה משחטה ומגרד ביתה כלי חסם וכלי זהב ושמנות, והם לא ידעו שהקול של הקדוש ברוך הוא לא נתן לה. כל גנב יכול להגיד את זה, וכל רוצח יכול להגיד את זה כל יום. נו, זה שהצלחתי לגנוב, מה זה אומר? הקול של הקדוש ברוך הוא רצה שעכשיו זה יהיה שלי. זאת טרגדיה, אסור ללמוד ככה את רשי. אני לא אתן עכשיו שיעור על רשי. אבל זאת טרגדיה בגלל שאנשים עם הרשי הראשון הזה הולכים, ואני כבר הייתי מעדיף שישארו רק אם לא היה צריך להתחיל את התורה. הייתי מעדיף את זה. משום שאי אפשר ככה ללמוד תורה. כל הדברים האלה דורשים עיון, אבל אני חושב, שמה שעמל התורה שלנו זה לא האמירות המוחלטות האלה, אלא דווקא ראייה איך דברים מתמזגים, איך השאלה המוסרית מתמזגת, איך היא עונה לשאלות של צו השם. כן, כמובן האירוע הקלאסי שקורע אותנו בשאלה הזאת זה פרשת העקדה. מה אתה עושה כשעומד לפניך השאלה של מוסר ועומד לפניך צו השם? מה אתה עושה כשעולה לפניך השאלה של הצלת יצחק והידיעה שהוא צריך להיות, כשזה עומד מול שיש כאן איזושהי אמה ובנה ושאתה צריך להתייחס אליהם באמת, וכשאתה צריך להכריע בשאלות. ואיך אתה פותר את זה? אבל קודם כל שאלת נוכחות השם, זו השאלה בתורה הראשונה. אני חושב שבהקמת מדינת ישראל, זאת השאלה הראשונה. אפשר להתווכח מה פירוש הביטוי מתוך ביטחון בצור ישראל.
אבל לפחות איך שאנחנו מבינים את הביטוי הזה, ואיך שהביטוי הזה צריך להיות פשרה של הרב מימון, לא חשוב כרגע. מדינת ישראל לא הייתה קיימת, אני לא יכול לראות את זה אחרת. באמת, כשאתה מסתכל ככל שעובר הזמן, ואז מצטמצם לך באופן יחסי הזמן, בין אושוויץ לבין הקמת המדינה. אם זה לא יד השם, אני לא יודע מה זה יד השם. זה דבר שהיה אמור להיכתב בתנך לא פחות מאשר יציאת מצרים. היציאה מאושוויץ אל מדינת ישראל. זאת נוכחות השם, נוכחות השם מתחילה, זוהי התחלה של התחלה. שאלה תעלל ביום העצמאות, אצלי זה, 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 זה כמעט עשרת הדיברות, אולי לא פחות מזה. ההבנה, זאת יד השם, כאן הקדוש ברוך הוא נמצא. לפני כל דבר אחר. אחר כך, איך אני מתאים את זה לזה, במתח שהוא יצר לי. בין צלם אלוהים, כלומר ידבק במידותיו, לבין מצוות. ויש כאן מתח. ואיך להתמודד? שאלת ההתמודדות. בואו נגיד, הרב קוק היה קורא לה, היה אומר ההרמוניה. כלומר, איך אתה חי גם עם זה וגם עם זה? שאלת ההתמודדות זוהי השאלה הכבדה גם בלימוד תורה וגם בקיומה של מדינת ישראל. איך אתה מכריע? אני מסכים כל שאר הדברים שאתה אמרת, לא אוהב את הדברים שאתה אמרת סמלים לאומיים. יש בשבת משהו יותר מאשר סמל. יש בשבת איזושהי אמירה חזקה מאוד. בואו נלך לאתיופים. ששמירת שבת אצלם, גם אם ראו בן אדם פצוע ובן אדם זה, דחתה פיקוח נפש, כי הייתה כמו עבודה זרה. הם לא נלחמו בשבת, והיו להם מלחמות. שבת הם ברחו ונמלטו וחזרו אחרי השבת. שאלות שקשורות לנו גם לחנוכה ולכל ההתמודדות בין מתתיהו לבין החסידים שם, וכמו שטוען מורנו הרב יואל בן נון, שייתכן שבגלל זה הם לא חוגגים את חנוכה. כי חנוכה קם על הבסיס שמלחמת ישראל דוחה שבת. או יותר נכון, שמלחמת ישראל הותרה בשבת. ולכן הם לא חוגגים. יש לי על זה דיון עם האתיופים, הם טוענים לא ככה, לא משנה כרגע. הדברים האלה, בוא נגיד שבת כבסיס לאומי, מעבר להיותה גם בסיס חברתי, בוא נגיד, אתמול דיברנו אתמול על העבדות. המאבק היחיד שלנו בעבדות קיים היום במאבק שלנו על השבת. שם זה קיים. שאלת השבת, אני מסכים איתך שלדברים הלאומיים האלה יש משמעות בפני עצמו. אני מסכים. שאלת החזיר, היא שאלה לאומית. במידה רבה, מעבר לשאלתית, למה דווקא חזיר? למה אנחנו לא נאבקים על התולעים בחסה? אני זוכר את הסיפור הזה, רבותיי, זה סיפור מכונן. רצו להקים היפודרום. באשקלון, אתה זוכר את זה? היפודרום באשקלון. מגרש מרוצי סוסים, כמובן, מתי יעשו מרוצי סוסים? בשבת, הרי כל השבוע, פעם, אנשים עבדו כל השבוע, לא התפרנסו מחלה. אבל מגרש מרוצי, יהודים מכל הארץ באו לשבת ועם תליטות חסמו את ההיפודרום, מאז עד היום הוא לא קם. אנחנו מדברים כבר על מה? על 50 שנה בערך, 45 שנים. לבדוק את כל גזירת הרכיבה על סוס בשבת במסכת יבמות, ומכוח אותו מדרש רבה על יקום איש צרדה, על קימוס הכהן הגדול שרחב על סוס שם כאשר הוציאו את יוסי בן יוסר להורג, הדברים האלה זה לא רק שם היתלוש ענף, זה הולך באמת לכיוון קיומה של האומה, ברית מילה עם המשמעות, עם עוצמת המשמעות שלה. אני לא מאמין שברית מילה הייתה תופסת היום כזה נפח, למרות כל הכיתרוגים נגדה, בעיתון הארץ ובכל המקומות האחרים. לולי המלחמות של החשמונאים, ולולי מרד בר כוכבה, שהיה על ברית המילה. אבל כל הדברים האלה, פה אני מסכים למה שאתה דיברת על המוטיבים הלאומיים, הכל מתחיל מדבר אחד, התורה והמדינה, מתחילות אצלי ממקום אחד. נוכחות הקדוש ברוך הוא כאן ועכשיו. נקרא עם אגב. נוכחות הקדוש ברוך הוא כאן ועכשיו. איך אנחנו מתמודדים? בוא נגיד, הבית שלי מעבר לנוכחות הקדוש ברוך הוא, זה ההתמודדות.
התמודדות בין דברים שונים, אני בהחלט מסכים איתך, דרך ארץ קדמה לתורה, מניין שהקדוש ברוך הוא לא רואה בקורבנות את העיקר, לדעתי זה מפורש בתורה, מפורש בתורה, ואני יודעתי, זוהי המשמעות הגדולה, של מה שאנחנו קוראים פרשת בלק, או מה שחזל קראו, ואני חושב שם יותר טוב, פרשת בלעם. איך בא אדם שהקדוש ברוך הוא אמר לו, לא תאור את העם, ובטוח, אני אצליח לשכנע אותו. שבעה פרים, שבעה אלים, עוד פעם שבעה פרים, שבעה אלים, עוד פעם שבעה פרים, שבעה אלים, אני אצליח לשכנע אותו, אני אביא לו קורבנות. אז הוא יסכים. בסוף הפרשה, כמה קורבנות שבעת, 42 קורבנות, והקדוש ברוך הוא לא מסכים. יש לקדוש ברוך הוא עקרונות אחרים. זה קיים בתורה. כל הדברים האלה קיימים, איפה לראות את הדברים האלה? פה אני רואה את זה קצת שונה, ממילא. אם אתה תבנה מדינה קודם כל על דרך הצדקה והמשפט וכו', אנחנו נגיע לאנשים שמנסים להמיר את הזהות, אנחנו עלולים להגיע, לאנשים שמנסים להמיר את הזהות היהודית באיזושהי זהות אחרת, מהסוג שאתה סיפרת על הנאום הגדול של פרס כאן במקום הזה, שאמר שאנחנו לקחנו את התורה הכהנית והם לקחו את התורה הנאומית. אני לא מוכן להיות שם. כל ענייני צדקה ויושר ילכו איתי יחד עם שבת. ילכו איתי יחד עם איסור חזיר. ילכו איתי יחד עם המצוות האחרות. ברור, יש גבול מה אנחנו יכולים לדרוש מאנשים אחרים וכדומה, כל הדבר הזה קיים. אבל בשום פנים ואופן, אני לא אסכים, להפרדת הצדקה והמשפט מהשאלות שברור בהם לגמרי, שהן עוסקות בנוכחות הקדוש ברוך הוא בתוכנו, כי אני מפחד מזה, שאנחנו נגיע לתורה החדשה, שנקראת התורה הנבואית ביחס לתורה הכהנית.